מה קורה חברים? היום אנחנו נראה לכם סרטון של עמית פרץ, הנה הוא, והנה זוהר, מספרת, בום! אסמג'יק! גול! ואנחנו עוברים לתרגיל הבא שלנו. זוהר, בוא עוברים לתרגיל הבא. אני אצלם אותם עושים עכשיו עוד תרגיל. זוהר, אבל למד אותו את הזה. אנחנו נראה את חבר שלי מכניס ברבונה מהקרן. תביא לו, הוא מכניס מרבונה מהקרן. בוא, אנחנו נראה אותו מכניס ברבונה. את זוהר מכניס ברבונה. בוא נראה. לא הבנת, זוהר, בוא לפה, אתה כאילו מסובב לשער מהקרן. לא, הוא מרים. כן. הוא מרים לי. אנחנו ניסיון שני עם הרבונה. אוקיי. פרץ, נמוך, לא כזה, לא חייב לגובה. אבל תן להעביר. למה להעביר? שייתן נמוך. לא. וניסיון שלישי שלנו. רצית להעביר, קרוב. כל פעם שנתת לפה. הנה. וואו! טוב, אז נעבור לתרגיל הבא, לא נצליח את זה בחיים. אוקיי. עכשיו זוהר יסובב מקרן. אנחנו נראה את זה, חכו, אני צריך ללכת אחורה יותר. כן, אני צריך שזה יראה גם את השער. הנה, ותשחק. שיט! לא ברבונה, אחי, רגיל. איזה אחתיין? לא ברבונה, אחי, אתה לא תצליח. וואו! איזה גול! בצורים, חבר שלי צריך ברבונה. אנחנו נגמור היום את הסרטון עם התרגילים שלנו. אנחנו פעם הבאה נעשה לכם סרטונים הרבה יותר תרגילים, הרבה יותר ארוך, ונתראה בפרק הבא.